עכשיו נשים כולם קוראים לו רבי נחמן הרבי של כולם, צדיק של הכיפיח לשמח לכולם. אני אליו נוסע בכל ראש השנה, תלחץ אחי על פליי ונתחיל את המסיבה. וואי וואי, איזה דיסקים רבותיי, אם לא לקחתם דיסק הזה לארץ תפסתם. לא דיסקים אחרונים על השולחן רבותיי, לא נשארו עוד הרבה דיסקים. דיסקים אחרונים רבותיי, דיסקים אחרונים על השולחן כאן ועכשיו רבותיי. מחיר מיוחד, דיסק אחד ב-30, 2 ב-50 רבותיי. כן כן, 50 שקלים בלבד, זה כלום. השמחה הזאת תלווה אתכם כל השנה. כל השנה הקומה רק קופץ לנו בראש, והשמחה לא די לה וכולם רוצים לכבוש. את הצרות לשכוח בשירים וריקודים, זוכר לך הבטחנו גם השנה כולם באים. כל השנה הקומה בלבבות ונשמה, לפני שגיל עוקדת מתפילות ראש השנה. רבותיי, דיסקים אחרונים על השולחן, דיסקים אחרונים רבותיי. דיסק אחד ב-30 שקלים, 2 ב-50. לא תאמינו מה הדיסק הזה יעשה לכם, יקפיץ לכם את הראש. אני יודע, מישהו למעלה רואה ושומע, אי אפשר בלעדיה, רק מתפלל שישמור לי עליה. 1 קילומטר מעל כל היתר. מישהו למעלה ורק מתפלל שישמור לי עליה. דופק לך בדלת והשמחה לעזוב אותך היא מאיימת, לא מוותר, זוכר והיא חוזרת, אופס, מילה לשתות דעת ונגמרת. חברים בוא נרקוד וגם נשאיר את הלב, נעיר שוב להעיר, נחשוב רק על הטוב וניקח אוויר. הנה בחוץ עולה הבוקר הבהיר, זאת העצה שכולנו מרבנו, שידע והבין את מצבנו, וצופה מה שיקרה לדור לדור, עצבות והשאיר להצבע להסתרור. מצווה גדולה, להיות רק בשמחה, להחיק את החושך להרגיש המעבר. עם ישראל אחד, כולנו משפחה, תן חיוך, הכל פה לטובה. שוב סיבה להירגע, מצווה להיות רק בשמחה, לילה תפילות רק בשמחה, לא היה. שוב סיבה להירגע, מצווה להיות רק בשמחה, לילה תפילות רק בשמחה, לא היה. לפעמים נראה שלך תקווה מסביב החשכה, נדמה לך שאין מי שישמע
ברכבי על הרצפה מוריד מעצמך שכבה אחר שכבה אתה יודע זה רק ליפה אבל היא לא עוזבת, לא היא לא מרבה